שלום, ראשון ראשונות, כאן שון וואו, לא אמרתי את זה הרבה מאוד זמן. אז כן, זה סרטון קצרצר שבו אני אדבר איזה 10 דקות על הערוץ, למה אני מת, ועוד כל מיני דברים. כן, לא סידרתי כלום, אז אם אני טיפה כזה בלה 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 בלה, אל תשימו לב, אני פשוט לא יודע בעצמי מה אני רוצה מעצמי. וזה לא יוצר היגיון בעברית. זה משחק שהלך 12 דקות, אז מה הלך פה? רגע אחד, תנו לי לראות. אוקיי, כן. נכון, היה לי רוטציה לא טובה. לבינתיים אני מראה לכם משחק שלי בבטלס. למה לא? מה כבר יכול להשתבש בסרטון הזה? זה לא יקבל קופירייט כי זה... לעזאזל, אין סיכוי שמישהו שם את זה ביוטיוב, זה סרטון שלי, זה אני שיחקתי, לא משנה. לגבי צורת ההעלאות המאוד מוזרה שלי, אני לא באמת מעלה, נכון? זה בגלל שאני לא באמת יודע מה לעלות, בגלל שאני דרך הטלפון אז זה לא באמת מעניין אנשים. ואני יודע שהרבה אנשים אוהבים שאני משחק ג'ראסיק וורלד, אבל אני לא... לשחק עכשיו ג'ראסיק וורלד בגלל ש... לא יודע, פשוט כל מיני דברים שקשורים לזה שנמחק לי המשחק וזה מעצבן להוריד כל פעם עדכונים שזה לוקח 4 שעות כל עדכון והמשחק עצמו איטי ולעשות עליו סרטון זה לא באמת כיף, ספציפית לעשות עליו סרטון זה לא באמת כיף, שלא תבינו אותי לא נכון, המשחק מצוין. כן, לבינתיים תראו אותי משחק באטלס. אני רוצה לשחק דרך המחשב, כאילו לעבור את הטמטום הזה של לצלם דרך הטלפון, רק משחקי טלפון כל הזמן, בלי לערוך, בלי לעשות שטויות, בערוץ יוטיוב ופשוט לזרוק סרטונים חסרי משמעות. אז אמרתי, טוב, קודם תושיב את עצמך באיזה מקום, תסדר את כל הבעיות שיש לך. זה ייקח הרבה זמן, כי יש לי הרבה מאוד בעיות. זה לקח הרבה זמן עד עכשיו. אל תעלה סרטונים, אלא אם אתה חושב משהו הולך לקרות, אלא אם אתה קרוב למפרץ דרך חדש. יש לי מחשב, כן, אבל יש לי אותו בקושי שנה. ויש לי הרבה בעיות בתוך המחשב הזה. חוץ מזה שהוא לא היה טוב עד לא מזמן, ואז שיניתי אותו. יש לי וירוסים, אני כבר אטפל, ואז אני צריך ללמוד להשתמש בתוכנת הקלטה, כי אני אדם מאוד לא טוב באנגלית. כן, סיפור ארוך. אולי זה. דבר שני, אני לא בדיוק יודע מה אתם רוצים בערוץ, כאילו. אני לא סתם יעלה סרטונים דרך המחשב. יש לי איזה 2-3 ניסיונות. דרך אגב, הערוץ גדל ב-15 רשומים כמעט מאז שהפסקתי לעלות סרטונים, זה אומר הרבה. כן, פשוט אני צריך את מי שצופה בסרטונים האלה, את בסביבות ה-43 אנשים שאני רואה בשלושת רבעי מהסרטונים שלי. שצפו בסרטון ואיזה 4-5 שנתנו לי לייקים וגם דיסלייקים. פשוט תבואו, תגידו לי מה אתם רוצים, מי אתם רוצים, למה אתם רוצים. כמה פעמים זה עשה את זה? רק פעם אחת. יש. הסרטון הזה לא כזה גרוע. זה לא הולך להיגמר בקרוב. לא, יופי. רק לראות מה המצב של הסרטון. לא, יש לזה עוד דרך ארוכה יחסית. אני רוצה שתגידו לי אתם, מה אתם רוצים בערוץ. ג'וראסיק וורלד, תכתבו בתגובות. אם נגיד מישהו אחד יכתוב תגובה ויקבל כמה לייקים על התגובה שלו, או לא יודע מה, אז אני אמשיך עם ג'וראסיק וורלד. אני אצטרך לסדר כמה דברים כי אני אצטרך להוריד את זה מחדש, ולהתחיל לשחק טיפה כי... אני נשבע לכם, פעם אחרונה ששיחקתי את המשחק זה היה יומיים אחרי שצילמתי את הסרטון. ואז מחקתי אותו כי היה לי בעיה באחסון של הטלפון. והייתי צריך לעשות ריסטארט לטלפון
כן, עבר הרבה דברים. אני גם מקליט דרך תוכנה אחרת, אז גם זה משהו. תגידו לי מה דעתכם על התוכנה הזאת, כאילו האם הרמקולים יותר טובים, פחות טובים, השתנו במהלך הסרטון, לא יודע מה. וואו, עבר הרבה זמן מה שעשיתי סרטון יוטיוב שאני כבר לא יודע איך לגמגם. וואו. כן, פייסקם אתם רוצים? אני אצטרך לגדל הרבה שיער. בדיחה גרועה, אז בוא. פשוט, אני רוצה לדעת מה אתם רוצים. ועוד משהו, חוץ מאיזה 3-4 סרטונים, אני אתחיל לעלות טיפה יותר... לא 4 חודשים, כל חודש אני מבטיח לעלות לפחות סרטון אחד. זה ההבטחה שלי מהיום. סרטון משהו כמו זה, רק יותר מעניין, כי פה אני פשוט מדבר על הערוץ איזה 10 דקות כמו איזה בן אדם משועמם. אני באמת לא יודע מה אני רוצה בערוץ, כי בהתחלה, באמת, 2-3 סרטונים הראשונים הם פשוט היו מקסימום נביך את עצמי ביוטיוב, זה לעולם לא יימחק, מה כבר יכול לקרות? ואז ראיתי שאשכרה יש אנשים שצופים, וגם הצלחתי לשכנע חבר או שתיים שלי לצפות והם נהנו מהסרטון. אז מה עשיתי? פשוט המשכתי, והמשכתי, והשתמשתי בזה כתחביב, ואז הבנתי שבתור תחביב זה קצת קרינג'י ואני לא אגיע לאיזשהו מקום ביוטיוב. אני רוצה להגיע, אני רוצה שיהיה לי מעריצים, אני יודע שיוטיוב זה דבר מאוד כיפי. זה מאוד רווחי, אבל לא באמת בארץ, אז... אם הייתי חי באמריקה, יכול להיות שהייתם יכולים להגיד לי, היי, אתה עושה את זה בשביל הכסף, אתה עושה את זה... תאמין לי... רק אולי 3-4 ערוצים בכל הארץ שהגיעו מעל 1,000, כאילו, מתוך 20 אנשים, אני יכול להגיד לכם שיהיה 4, שיכנסו ליוטיוב רק בשביל הכסף. אם היה להם יותר מ-1,000, הם יתחילו להיות בשביל הכסף. כי אם יש להם, בהתחלה יכול להיות שהם רצו לעשות את זה כמוני בשביל הכיף, או מסיבה אחרת. אבל אנשים לא נכנסים ליוטיוב רק בשביל הכסף, לפחות לא בארץ. אני לא רואה מישהו בארץ עושה את זה בשביל הכסף, כי... למען השם, אתה לא תשיג מזה כסף, אלא אם יש לך כמויות של יוטיוברים ענקיים. זה לא דבר רווחי, לדעתי לפחות. אני רוצה לעשות את זה כתחביב, אני רוצה לעשות את זה כדי להכיר אנשים חדשים, אני רוצה לעשות את זה כי יש לי מלא זמן פנוי. לא יודע, כי זה נשמע לי כיף. זה פחות או יותר מה שאני רציתי לדבר עליו. כן, זה היה משחק מאוד מוזר, אני חייב להגיד. המשחק הזה בבטלס, זה היה אחד האנשים המוזרים ביותר שנלחמתי נגדם. האם אתם רוצים בטלס? תגידו לי, אני עכשיו לא נותן בחירות, לא כמו בסרטונים הקודלים. מה שאתם חושבים שיכול להיות טוב לערוץ, מה שאתם חושבים שיהיה מצחיק לראות אותי משחק בטלפון, במחשב, בפלייסטיישן שקנו לי בלי שרציתי ליום הולדת. סיפור ליום אחר. אם אתם רוצים שאני לא אשחק משחקים, אם אתם רוצים שאני אעשה פריסטייל ויעשה פייסקאם עם מצלמה אמיתית ולא דרך הטלפון כמו איזה ערוץ יוטיוב קרינג'י של ילד בן 10, אין בעיה, אני אעשה ואתחיל להיות כמו יוטיוברים אחרים בארץ, פריסטייל, לאו דווקא גיימינג. אני רוצה לדעת מה המעריצים, ה-70, בסביבות ה-70, כי אני יודע שיש איזה שתי חשבונות שהם שכפולים, ואני לא יכול להיפטר מהם. למה? שכפול אחד זה של חבר שלי, שבעצם הוא עשה לי סאב פעמיים, פעם אחת עם חשבון שהוא איבד את הסיסמה שלו, ופעם אחת הוא. כאילו, עם החשבון החדש, זה החשבון שהוא משתמש בו. אז אני מוריד 8, בסביבות 70 אנשים עוקבים אחרי באמת, כאילו, ורשומים אליי. אז מתוך 70 אנשים האלה, אני רוצה שיבואו ויגידו לי, מה אתם רוצים? הייתם רוצים?
אני לא יודע לדבר עברית. האמת היא, לפי הרבה יוטיוברים שאני רואה, אני מתאים מאוד להיות יוטיובר. אני פשוט לא יודע לעשות דברים ביוטיוב. כמה זמן על המשחק הזה נשאר? לא עוד הרבה. לא עוד הרבה בכלל. נראה לי זה הולך להיגמר ממש בקרוב. כי כשהסרטון הזה נגמר אני צריך לאבא בתור. אני מכשיר את זה לכם. אם מישהו אי פעם אפיל את הפעמון, אתה הולך לגן עדן ואתה בזבזת 0.0 משהו קילו בייט מהאחסון של הטלפון שלך עליי. תודה רבה לך. דרך אגב, אל תעשו יותר מדי פעמונים, זה מאוד מעצבן. אני עשיתי את הטעות הזאת, אל תעשו את הטעות הזאת. אני אדם מוזר. אם מישהו עשה עליי את הפעמון, תודה לו. אם מישהו רואה את הסרטון הזה עכשיו, שייתן לייק וירשם להראות, סתם לא. אם מישהו רואה, כן, הטקס, וואו, זה נראה יפה בטיווי רויאל, טיווי באטלס, סליחה, טיווי באטלס. לא קשור לקלאש רויאל בכלל, לא, בכלל לא. זה פחות או יותר כל מה שאני רציתי להגיד. אז עכשיו בוא נחכה שהוא ימות כמו מפגר לאיזה מואבראש שעשיתי בטעות, או BFB? אני חושב שתקפתי אותו עם BFB בסוף. לא, נראה לי שהוא מת קצת לפני ששמתי את הרובומנקי שלי, או שזה לא נכנסתי לקרב הנכון. 12-28, נראה לי שכן. אני שיחקתי לא מעט בבטלס מאז שהתחילה שנת הלימודים הזאת. עוד בקשה קטנה, זה בכוונה אני עושה את זה עכשיו בסיום הסרטון. כאלה שרוצים לשאול אותי שאלות פרטיות, כאלה אנשים שמכירים אותי ועוקבים אחרי בערוץ, בבקשה לא לשאול את זה בתגובות, אני פשוט מוחק את ההודעות מעכשיו הלאה. הבנתי להיות חכם, אני פשוט ישר מוחק את זה. כן, הוא מת, ידעתי. הוא מת בדיוק כשעשיתי מואבראש. פולו. מה זה פולו? אוקיי, אז אני מסיים את הסרטון הזה כאן. מקווה שנהנתם. תרשמו בתגובות מה אתם רוצים לראות בערוץ שלי. עתיד. בעתיד הולך להיות עוד סרטונים, הנה חזרו הגמגומים, חזרתי ליוטיוב אנשים, תהנו, הגמגומים של יוטיוב חזרו. אוקיי, אז בעתיד הולך להיות כמה סרטונים שהם לא הולכים להיות שום דבר, הם הולכים להיות ניסיונות מוזרים שלי, בדיחות או אפילו יותר מוזרות שלי, ופשוט דברים שאני ינסה, ואם תאהבו תאהבו, אם לא תאהבו בעיה שלכם. אז מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא. צ'או.